אהלן, קודם כל תודה רבה שחזרתם. שוב ביקשו ממני לבקש מכם להתקרב אלינו, עוד מעט יש לנו גם מופע, אז אם אפשר להתקרב אלינו ולנוע לכיוון מרכזי השורות. זה בדרך כלל השלב בכנס שבו המנחה או המרצה שעולה זורקים בדיחה על ארוחת צהריים ועל זה שכולם בטח מנומנמים. אז כדי לחסוך לי את הבדיחה יש לנו בשבילכם פאנל שהולך להעיף אתכם אל על ולזמזם לכם בביפר. ובשביל להנחות את הפאנל הזה על שיווק הוליסטי, אני רוצה להזמין את המנכ"לית של מרקטינג אנבי, שיווק לסטארט-אפים, בילי סינה. אחד מהדברים שאני מאוד אוהבת בעבודה שלי זה שאני לומדת דברים חדשים. יותר טוב. אחד מהדברים שאני אוהבת הכי הרבה בעבודה שלי זה שאני לומדת דברים חדשים כל יום. וכשביקשו ממני להנחות פאנל, אמרתי, וואלה, ללמוד משהו חדש. אבל מה? השעה היא עכשיו 1:20, 1:30, ומי ידע שקווין ספייסי יגנוב לי את ההופעה? כי כל מה שהתכוונתי לספר על סיפור אמין וסיפור טוב ולהבין את הלקוח, זה הדבר הכי בסיסי, קווין ספייסי כבר עשה עבורנו, אז בואו נחסוך קצת זמן בזה. דבר שני שלמדתי זה שאני מה שמפרידה ביניכם ודודו ארז, נכון? שזה די קשה. אז בואו ניכנס לעניינים. נזמין את הפאנל שלנו, שזה פאנל מרתק. אנשים מאוד מרשימים שאתה פוגש את השיווק שלהם על בסיס יומיומי. אני אשמח להזמין את כרמית דותן, שהיא מנהלת שיווק של אל על. את גיל חפר, מנהל חטיבת שירותים עסקיים בביטר תקשורת. עירית דוידסון, מנכ"לית סושיאל ליד דיגיטל מרקטינג. וורד חורי, אמנית שיווק באינטרנט ומנכ"לית E-Wiz. ומנחת הפאנל הכי קשה שהיה לנו, אני חושבת, הבוקר והכי משעשע. אז תודה רבה. קודם כל בוא נתחיל בשאלה הקשה, מה זה שיווק הוליסטי? זה קשה כי כולם מתייחסים לזה בצורה מאוד מאוד שונה. ותכלס, לכל אחד יש גישה למה זה שיווק הוליסטי. אז כרמית, אני אשמח להתחיל איתך, כי אל על בהחלט זו חברה שאפשר לומר שעושה שיווק הוליסטי. אני אשמח להבין קצת ממך איך זה מתנהל שם ומה קורה. קודם כל, אני חושבת ששיווק הוליסטי, בניגוד להרבה מאוד תפיסות בשיווק, ואני חושבת שבעיקר בפרסום, שאומרים, יאללה, בוא נלך לעשות מהלך הוליסטי. ואז בוחרים הרבה מאוד מידיות, ועושים התאמות, וכל מיני כאלו. בעיניי שיווק הוליסטי זה שיווק של פעילות יומיומית, למעשה. זה איך תופסים את הלקוח במסע הלקוח שלו, במקום הנכון, בפלטפורמה הנכונה, איך מציעים לו את הצעת הערך הנכונה, איך מציעים לו את התוכן הנכון, את הפיצ'ר הנכון. וזה באמת תפיסה, זה באמת תפיסה של, קודם כל, שהלקוח באמת במרכז. בתיירות, מסע הלקוח, אני חושבת שהוא אחד המסעות הלקוח הכי ארוכים שיש. הוא בסדרי גודל של התקציב של נסיעה או חופשה, זה בערך סדר גודל של, לא יודעת, קניית מקרר חדיש. בדרך כלל זה קורה שאו שעושים שיפוצים, או שהמקרר מתקלקל, מתחילים לעשות שופינג, ותוך, אני יודעת, כמה ימים המקרר מגיע, מקסימום מספרים לחברים או לאחות, קנינו מקרר חדש, וזהו, נגמר המסע הצרכני. הבירור, הקנייה, ההובלה והסידור של המקרר. בתיירות המסע הוא מאוד מאוד ארוך. זה מתחיל מאיזשהי רצון, צורך, בוא ניסע לחופשה משפחתית ואז מתחיל המסע של חיפוש, תוכן, מה מזג האוויר, מה אפשר לעשות שם וכולי. בערך השלב הראשון זה השלב של רכישת כרטיס הטיסה, שזה כאילו אחריות בעצם של המותג אל, אבל זה רק תחילתו של מסע. והמסע מתחיל אחר כך ברכישת מוצרים נוספים, ובתי מלון, ורכב, ותוכן, וטיפים, ומה לעשות,
הרבה מאוד הכנות. מי שלאחרונה ארגן חופשה זוגית או משפחתית, יודע שזה הרבה מאוד הכנות. שלב של הטיסה, כל החוויה של הטיסה, אחר כך ביד ואחר כך החזרה. באלעל פשוט לקחנו את כל המסע לקוח הזה ואמרנו איך, מה אנחנו יכולים להציע בכל אחד מהשלבים. זה נכון שאנחנו בגדול מטיסים אנשים ממקום א' למקום ב', אבל במעשה זה אנחנו מטיסים אותו לחופשה, והחופשה מכילה המון המון בפנים, ואיך אנחנו לוקחים אחריות על הדבר הזה שנקרא חופשה בפלטפורמות הדיגיטליות, ועושים שיווק באמת הוליסטי, שזה לא כולל דרך אגב רק את הדיגיטל, זה כולל גם פלטפורמות אחרות בתוך אלעל. אז בעיניי שיווק הוליסטי זה תפיסה, תפיסה של פעילות יומיומית, אינגייג'מנט עם לקוח, בהרבה מאוד מקומות, בהרבה מאוד נקודות. שגם מן הסתם מערבים הרבה מאוד מחלקות בתוך אלעל. לגמרי. אני רוצה ככה להתחבר בקטע של תיירות ספציפית. לא חשבתי שנדבר על זה, אבל אלעל כאן. אז באמת יש לנו למשל לקוח בתחום התיירות, ואיתם הקטע ההוליסטי, קודם כל זה עולם של תחרות, מבחינת התחרות, היא תחרות של אפס, כי לא כל כך מעניין, דווקא לאלעל לדעתי יש בידול בעניין הזה, כי כן יש אנשים שרוצים לנסוע אלעל כהגדרה. אבל חברת תיירות שאנחנו עובדים איתה, אופקים, אז בוחרים פה הרבה פעמים לפי המקום שזול יותר, את החופשה שלך ואת הכרטיס טיסה. ובאמת הקטע ההוליסטי פה תופס ראייה יותר רחבה, ומשהו שאני ככה מנסה לקדם גם אצלנו בעסק וגם אצל לקוחות, זה להסתכל על המערכת הזאת אפילו יותר גדול. אני קוראת לזה מערכת עסקית משפחתית. שלהסתכל על המערכת הזו שכולם חלק מהמערכת. זה הלקוחות הם המשפחה שלך, גילו במשפחה שלך, הלקוחות הם במשפחה שלך והעובדים הם המשפחה שלך ואיך אתה ממנף הכל. ולמשל לקוח של אופקים, אז אנחנו עושים המון המון תוכן ברשת ובאתר שלהם יש המון תכנים שמקדמים אותם, אבל מה קורה עם מי שכבר סגר טיסה? אז לאחרונה הכנסנו נועל שמי שכבר סגר טיסה גם שולחים לו את הלינק עם התוכן, טוב בוא תראה מה קורה ביעד שלך בברצלונה, וזה כל מיני תפיסות כאלה שבאמת לא רק להביא את הלקוח ולמכור לו, אלא להסתכל על הדברים כמערכת, בוא נכניס אותו למשפחה, ואז הוא גם בדיבורים שלנו, וחלק ממערכת הוליסטית שלמה, מאוד רחבה עסקית. ומן הסתם אין ברירה היום, אלא להתייחס אל השיווק בתור שיווק הוליסטי. אני ועירית דיברנו על הריקושטים מקמפיינים או מפעילויות שלא תופסות את הראייה הוליסטית. אני אקח את זה שנייה לאיזשהו עולם שהמילה הוליסטית הולכת בו מצוין, וזה תחום הרפואה. מה זה בעצם רפואה הוליסטית? זאת רפואה שמרפאת אותך בלי להזיק לך. כולנו יודעים שהרפואה המודרנית, אתה לוקח כדור, אתה עושה ניתוח, זה גם כואב, אבל זה גם אולי מרפא אותך קצת. אני חושבת שגם השיווק ההוליסטי הוא שיווק שבעצם עושה ללקוח סוג של מסאז' בגב, סוג של הרגשה טובה, אם תרצו אפילו מסאז' בכפות הרגליים, הכל, העיקר שיהיה לכם כיף. וזה בעצם מה שהשיווק ההוליסטי צריך לעשות. אני מתחברת למה שוורד אמרה על העניין של כאילו לא לעזוב את הלקוח ברגע שהוא רכש, אלא להמשיך לספר לו, להמשיך לעדכן אותו, גם לאווירה של המשפחתיות. אנחנו עכשיו פיתחנו איזשהו מוצר שאנחנו קוראים לו נאמני פייסבוק בתוך החברות, בתוך הארגונים, ובעצם אנחנו גורמים לעובדים שלנו לרצות לשתף, לרצות לספר, ואנחנו אומרים, זה שאנחנו מנהלים את הפלטפורמות שלנו, זה שיווק אחד, זה שכל הארגון נרתם, והוא לא נרתם סתם, אנחנו נותנים להם כלים, אנחנו מציידים אותם במסרים, הם יודעים מה חשוב, אנחנו נותנים להם גישה לתמונות, לכל מיני דברים, לסרטונים, ואתם רואים, אני חושבת שזה ממש הוליסטי, שאתם רואים שגם העובדים, גם החברה, לקוחות אחרי זה, ואז זה הופך להיות משהו הרבה יותר שלם, רגוע, כיפי, כי אם אני מגלה על אחד המותגים שאני אוהבת, דרך פרסום שלו, זה מעניין וזה כיף. אבל אם חברה שלי סיפרה לי על זה והיא עובדת שם, נראה לי שזה כבר יותר אמין, יותר בא לי. יש לאלעל עכשיו טיסות כאלה וכאלה, נוסעים לברלין במחירים מאוד מיוחדים, את יודעת, גם הכל בברלין הרבה יותר זול מישראל,
שיחה מאוד חזקה, צ'יק צ'ק בא לי, גם חברה שלי סיפרה לי, זה לא אלעל סיפר לי, ולא משנה שהיא עובדת שם, עדיין זה קרוב לי יותר. האם זה בהכרח אומר ששיווק הוליסטי עולה יותר? אם אתה משתמש במשאב האנושי שקיים אצלך, זה לא אמור לעלות לך יותר, אתה כן צריך לתת אינסנטיב לעובדים לעשות את זה, אבל הארגון יודע לעשות את זה בכוחות של עצמו, בדרכים של עצמו, זה בטח הרבה יותר זול מאסטרטגיות שיווק אחרות. שיווק הוליסטי עולה יותר. סליחה? שיווק הוליסטי עולה יותר. יאללה, מכות. אני דווקא רוצה להציג את זה מפן קצת שונה, ולהראות שאולי אפילו יש פה איזושהי בשורה בעניין המחיר פה של השיווק ההוליסטי. והחלק שלנו בשיווק ההוליסטי בא מהצורך של הלקוחות. הלקוחות שלנו הם בעיקר לקוחות SMB קלאסיים, עם תקציב פרסום, תקציב שיווק שהוא לא גדול במיוחד. וחברת ביפר כחברה שנותנת מגוון של שירותים, בעיקר מבוססי מוקד, עם דגש על מוקדי מחירה, נתקלנו בהמון בקשות מלקוחות, שבעצם ביקשו מאיתנו להפעיל מוקדי מחירה. זה יכול למכור, זה יכול להיות מוקד שמוכר מוצר, יכול להיות מוקד שמוכר שירות, או מתאם פגישות לבעל העסק לקראת מחירה שלו. ובאולד סקול, בדרך כלל, מה שקרה זה שהיינו מחליטים ביחד עם הלקוח כמה נציגי מחירות טלפונים אנחנו זקוקים להם. אחד, שניים, רבע משרה. הלקוח נדרש לשלם לנו עבור שעת העבודה של הנציג, ומעבר לזה, עבור כל הצלחה, לשלם איזשהו בונוס. וגילינו שהרבה מאוד מהלקוחות הקטנים עדיין מתקשים לספוג את העלויות הלא מבוטלות של שכר עבודה של נציג, כשאתה נדרש בעצם להתקשר ללידים קרים ולעניין אותם באיזשהו מוצר שבא מנוהוור. ולכן הבאנו את הביטוי שלנו, את ההבנה שלנו לביטוי של שיווק הוליסטי, ובעצם פיתחנו איזשהו כלי חדש, אנחנו קוראים לו ביפר אפסייל, שהוא בעצם מתחיל את התהליך כבר בשלב השיווק. אנחנו באים ללקוחות שלנו ומייצרים להם טראפיק דרך פרסום, בעיקר דרך פרסום בדיגיטל, זה יכול להיות פרסום ממומן בגוגל, בפייסבוק, זה יכול להיות גם באמצעים נוספים, כמו הפעלת צ'אט אנושי באתר שלהם. אנשים שמגיעים לאתר, אנחנו בעצם אלה שמתיימרים להיות המוכרים באתר, שתופסים את מי שנכנס לגלוש באתר ואולי יצא בלי להשאיר את הפרטים שלו. ובעצם מגוון האפשרויות האלה מביא לנו טראפיק של לקוחות פוטנציאליים. על בסיס אותם לקוחות פוטנציאליים שקיבלנו בסל המוצרים האלה, אנחנו מעבירים את זה למוקד מחירה אנושי, שהוא מבצע את העסקה. וכאן אנחנו מגיעים לבשורה מבחינת המחיר. כשאנחנו עובדים במודל מהסוג הזה, אז מעבר לאיזושהי עמלת ניהול מינימלית של קמפיין השיווק בדיגיטל, העלויות שלקוח הקצה משלם באות לידי ביטוי רק בהצלחה. זאת אומרת, כל עסק קטן שאתה בא ואומר לו, שמע, אני אפעיל לך מוקד מחירות ותשלם לי רק על הצלחות, רץ לחתום על ה... ופה אנחנו יכולים כמעט לקחת, לגבות מהלקוח רק על בסיס הצלחות, כי אנחנו מצליחים לייצר שיווק הוליסטי כזה, שמביא לו בעצם הרבה מאוד לקוחות פוטנציאליים שנשאר לנו רק לסגור את העסקה. זאת אומרת, שיווק הוליסטי בעיניי גם מתייחס לא רק למחלקת השיווק. הרי זה מתייחס בעיקר לברנד. זה מתחיל ונגמר בסיפור של הברנד שאנחנו חייבים להעביר. נכון שאנחנו יכולים לתכנן מראש, לבנות תקציבים, אבל אם זה מתחיל ונגמר בקמפיין השיווקי, אז לא עשינו שום דבר. ומעניין לשמוע מכם את החוויות שלכם לגבי איך מעבירים את המסר השיווקי ואת הקמפיין השיווקי שישליך על כלפי כל הארגון, שמי שעונה לטלפונים יהיה מעורב בקמפיין שיווק שהשקנו אתמול ועונים, סליחה, על מה אתם מדברים איתי? על איזה מבצע? ואיך מעבירים את זה לספקים? איך מעבירים את זה לכל העובדים בחברה? איך עושים, זה יותר שיווק הוליסטי, מעבר לכל הנקודות שבעצם רק שיווק פרופר נוגע בהם. ורד, אני יודעת שאת מנוסה בעניין.
אני חושבת שזה שילוב באמת של, של המון דברים, אבל מישהו כן צריך לקחת. אני חושבת שזה התפקיד של מנהל השיווק. המנהל השיווק כבר לא עוסק בביץ ובבייץ, הוא צריך להביא לידים, הוא צריך לנתח המון המון ניתוח, ואני לא תמיד רואה מנהל השיווק עושים את זה, של מאיפה עולה לי כל דבר ואיך אני מנתב את הכסף. הוא צריך כמובן לבחור את הספקים ולנהל את הספקים, אבל בסופו של דבר זו אחריות של מנהל השיווק לדאוג שמבחינה פנים ארגונית כולם ידעו על איזה מסר, זאת אומרת לכנס את כולם בחדר אחד, להעביר מיילים פנים ארגוניים ושכולם יבינו מה הסיפור. כי יכול להיות ש... וזה אגב ניסיון שפלוס לי בחברה שלי, כנסו אותם ואמרתי, אוקיי, בוא נשב רגע בחדר ישיבות, כשמישהו שואל אתכם איפה אתם עובדים ואתם עובדים ב-EY, מה זה אומר? כאילו, מה טוב בנו? ופתאום מה ששמעתי מהם זה לא בהכרח מה שחשבתי בעצמי כמותג. אז מאוד חשוב לעשות את התרגיל הזה בפנים, להבין איזה ערכים אנחנו נותנים. אחר כך זה הולך החוצה. השילוב של הספקים הוא מאוד חשוב, אני מרגישה את זה למשל אצל ביפר של, כלקוח. היה לנו סרטון וידאו שהפקנו בעזרת ספק אחר שהם הביאו, והייתה עבודה נהדרת. המנהלת תוכן שלנו עבדה עם המפיקה, וזה עבד מצוין. לפעמים, מצד שני, יש ספקים אחרים שזה לא תמיד עובד בצורה טובה. צריך לשבת מסביב לשולחן ולפתור את הדברים, צריך לעבוד בשקיפות מאוד גבוהה, להראות את הנתונים כדי שבסופו של דבר הלקוח שלנו, במקרה הזה, החברה, תקבל בסופו של דבר את ההחזר על ההשקעה הכי טוב, כי יש עוגה תקציבית, צריך לחלק אותה טוב, צריך לחלק אותה נכון, צריך לחלק אותה. אי אפשר לשים את הכל במקום אחד, ולקחת סיכונים מאוד גבוהים, מבחינת לשים את כל הביצים בסל אחד. צריך לחלק את העוגה הזאת, אבל צריך לחלק אותה נכון ולהיות גמישים. אז אם כאילו לרדת לשורה התחתונה, אני חושבת שכן האחריות אצל מנהל השיווק, אני חושבת שהוא צריך לעבוד לפי גנטים ותוכניות, אבל להיות גמיש לפי איזה אפיק עובד לו טוב יותר, והמון המון שיתוף פעולה עם העובדים, עם הלקוחות של הלקוח ועם הספקים. אני אשמח להתחבר למה שאת אומרת, לגבי העובדה שכל אחד צריך לדעת את המסר השיווקי שלנו, אבל על מנת שנדע מי זה כל אחד, אותו מנהל שיווק צריך למפות את אנחנו קוראים לזה touch points, זאת אומרת נקודות המפגש של הלקוח עם נציגי החברה, וברגע שאנחנו עובדים על זה ועושים את המיפוי הזה נכון, אז אנחנו יודעים מי צריך להכיר את המסר וגם לתעדף. אם זה אנשי מכירות שמחר בבוקר הטלפון יצלצל להם והם צריכים להכיר את הקמפיין שלי, הם בעדיפות ראשונה לפני אנשים אחרים בתהליך, אבל צריך לדעת איך בסופו של עניין כל מי שצריך להיות במגע עם הלקוח בהקשר למהלך שיווקים מסוים, יודע מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, וכמו שאת אמרת, שלא את אומרת אנחנו עושים משהו מסוים, פתאום את שומעת שמישהו אומר, אבל זה לא בדיוק מה שאנחנו עושים, זה מסר אחר. המסר צריך להיות אחיד, שפה אחידה. אפשר לתת דוגמה נוספת? כן. שמדברת על שילוב של חלקים שונים בתוך הארגון בשיווק ההוליסטי. אחד המוצרים המובילים שלנו, מוצר שנקרא טלפרונט, שהוא מענה אנושי בשם העסק, והמסר שלנו תמיד שבסופו של דבר לא תפספס אף לקוח. עכשיו, אנחנו חברה שעתירת פרסום בכל המדיות הדיגיטליות, ויחד עם זאת, אחת המחשבות ששאלו אצלי בעצם, הרי בסופו של דבר אתה מוגבל בקפסיטי של אנשי מכירות, של סלסמנים שילכו וימכרו את המוצר. אבל מאידך, יש לנו כמה מאות של נציגי שירות, שהם בעצם אלה שמספקים את שירות הטלפון, הם אלה שעונים בשם העסק, כשמתקשרים לעסק. ואת אותו מסר שיווקי של אל תפספס אף לקוח, באנו והצפנו אותו בקרב כל אנשי הארגון. בעצם הסברנו מה הרציונל ולמה כדאי ולמה זה חשוב. ובעצם אותו מוקד שהוא זה שעונה לשיחות הטלפון, הצליח לייצר לנו מעל 60% מהמחירות שהיו באותה שנה הראשונה שהתחלנו לעשות את זה, באו בקרם מתוך אותו מוקד. זאת אומרת, ברגע שאתה מעביר את המסר בצורה חדה, מסודרת, אז אתה יכול לרתום גם אנשים שלא היית מצפה מהם להביא את הדליברי של המחירה, הם אלה שיכולים לעזור לך. זה לא כזה פשוט כל פעם, אני חייבת להגיד. יש פה ספקים, בצד של הלקוח, הדברים לא פשוטים, להטמיע, בטח בארגונים גדולים, אני לא מדברת על מותגים קטנים, בארגונים גדולים, להטמיע מסרים, שזה יגיע עד לאחרון העובדים, בטח בחברה גלובלית, יש הרבה מאוד קשיים, הרבה מאוד אתגרים שצריך
שנקרא לגשר את ה... אני יכולה לתת כמה דוגמאות, אפילו בהשקה של אפ, שזו השקה מוצלחת, מתוקשרת מאוד וכולי, השינוי התפיסתי של אנשי אלעל, שרגילים לעבוד בחברת פרימיום שנותנת את כל השירותים, פתאום צריכים לחשוב רזה, שובב. אנחנו בעצם לא נותנים את כל השירותים, אנחנו נותנים ללקוח לקנות על פי מה שהוא צריך. זו תפיסה שאני יכולה להגיד שלא עברה בקלות בארגון. זה כל פעם היה צריך להזכיר, רגע, אבל אנחנו חברה סוג של לואו קוסט, אנחנו צריכים להתנהג אחרת, לחשוב אחרת, נציגי שירות, וזה החלק הקל, זה הרבה מאוד תפיסה, החל מתפיסת המותג, תפיסת המחיר, מה השירותים, מה אנחנו נותנים בתוך המטוס, מה לא, זה הרבה יותר מורכב, אני חושבת ש... אבל מה שחשוב הוא שבסופו של דבר הארגון ילמד, תוך אבולוציה ככה גם פנימית, וזו עבודה לא רק של מנהל השיווק, יותר ויותר פונקציות אנחנו רואים של מנהל שיווק פנים ארגוני, שזו פונקציה בעיניי אחת הפונקציות החשובות בתוך הארגונים, בטח ארגונים גדולים, של איך באמת החל מליצור גאוות יחידה, ועד באמת לידע שההוא מהחדר ליד עושה פרויקט מאוד חשוב, ומה התועלת שלו לטובת החברה או הלקוח. כן, זה אתגר. והאם לעבוד עם ספק אחד מול מספר ספקים שכל אחד מתמחה בתחומו, עוזר לתהליך של השיווק ההוליסטי, או שזה קצת מפריע, כי יש עוד מספר גורמים לנהל לעומת, את יודעת, רק אחד או שניים? זה קשה יותר, הרבה יותר קשה, אבל איכות ספקים, בטח בתחום הדיגיטל, הוא כמעט בלתי אפשרי. בלתי אפשרי לעבוד עם ספק אחד שייתן את כל המענה. יקומו כל מיני הספקים שיגידו אנחנו כן, לא. יש ספקים שמתמחים בסושיאל וב...